רגע לפני שאנחנו מתחילים, מסר חשוב. אם החלטתם להגיע לאצטדיון ולהשוויץ ביכולת שלכם להטות את ראשכם הצידה ולהניח עליו כדור בצורה מרשימה ביותר, תוודאו קודם ששום דבר מיוחד לא יפריע לכם. גארבג' טיים, מיד מתחילים. ברוכים הבאים לגארבג' טיים. דבר ראשון, האם ברכתם כבר את רונלדו שקיבל חוזה חדש מריאל מדריד? חוזה צנוע על סך 650 אלף יורו לשבוע, ועוד חוזה מפלצתי עם נייקי לכל החיים? אז כנראה שעושים כל כך הרבה כסף, מגיעים למצב גופני כזה, וזה אפילו נוח להישחף בכיף על שיח. רונלדו אף הצהיר שזה לא החוזה האחרון שלו, אבל החברים של קריס מורידים את הסיכויים לעוד חוזה, כי הם עושים לו בעיות בלב. מי שאין לו הכנסות כמו רונלדו הוא מסי. לא שהוא מסכן, עוד שנייה ברסה תשלם לו יותר בכל מקרה. במשחק האחרון של ברצלונה מול סביליה, הפרוש הזה קצת התעצבן על השופט, כי הוא עז לשלוף לו את הכרטיס הצהוב על בזבוז זמן. והאמת שלא בצדק, כי בסך הכל נקרא לו הנעל. מה רוצה שמסי יעשה? יתפור את הנעל מחדש? הנעל קרועה? איך יכול לקשור נעל קרועה? כועס בצדק. ועונש לשופט כזה? ולשפוט בליגה השלישית בברזיל ולשלוף בטעות כרטיס לשחקן הזה. אחר כך מתפלאים למה אוהדים אלימים כשהם רואים את השחקנים מתנהגים בצורה כזאת. אבל בשוודיה הכל יותר נעים, אוהדים זורקים כדורי שלג על השחקנים וזה הופך לרגע קסום, קר ומתקתק לסיום העונה. ואם כבר מתוק, אז בפולין אחד האוהדים זרק ופל כמחאה על שריקה שלא אהב. השחקן לעומת זאת מאוד אהב את השוקולד הפריך. שוקולד קטן ושוקולד גדול, שוקולד יקר ושוקולד בזול, שוקולד אגוזים ושוקולד סתם. מצד שני, לפעמים לא צריך להעיף שום דבר למגרש כדי לפגוע בשחקן. בליגה האוסטרלית למשל הבינו כבר מזמן שאם אתה רוצה לפגוע בשחקן, פשוט שים בצידי המגרש שולחן מפלסטיק. מחדל רציני, אבל לא מחדל כמו לתת לשחקן הזה לשחק כחלוץ. בטח המאמן שלו אומר, וואלה, עדיף כבר לשחק עם קונוסים. זה היה פוקס לדעתכם? לא בטוח. אז הנה פוקס ודאי. והנה מישהו שרצה להרשים אותנו, אבל יצא לו כזה. הנה שחקני דורטמונד שניסו להרשים אותנו עם האתגר החדש, אתגר בובות הראווה, באמת הצליחו. ולסיום, רובנו כנראה לא נהפוך לכדורגלנים לעולם, אז כל שנותר לנו לשחק במשחקים קלים יותר המשלבים כדור, כמו כדורגל שולחן,
אבל אחרי כמה משחקים אנחנו יכולים קצת להשתעמם מהמשחק המונוטוני הזה, אז גם לזה יש פתרון יצירתי, ואיתו נסיים את התוכנית, כבר קדחנו לכם. עד כאן, גארבג' טיים. Oh, so fly.